ספורט יום שישי, 12 בינואר היום בליגה הלאומית טבריה ועכו נפרדו בתיקו 1 אחת, כפר קאסם ניצחה אחת אפס את בני יהודה, כפר סבא הפסידה אחת לראשון לציון, מכבי יפו ניצחה שלוש 2 את נוף הגליל, אום אל פחם הפסידה אפס 2 לנס ציונה. כדורגל, חצי גמר סופר קופה הספרדי ברצועה ניצחה 2 אפס את אוססונה, וגמר הסוף, קופה הספרדי יהיה ביום ראשון. ריאל מדריד מול אחרי שהשבוע ריאל מדריד ניצחה בחצי גמר הסופר קופה הספרדי ריאל מדריד ניצחה 5-3 את אלטנטיקו מדריד. נס ציונה ניצחה בליגה העשרית בכתרסל 78-64 את קריית אתא. ביום רביעי, כזכור, מכבי תל אביב גברה על וירטוס בולוניה 95-78. ביורוליג והיום ביורו ליגה התמודדו פרטיזן בלגרד מול מכבי תל אביב. אני חוזר היום פרטיזן בלגרד מול מכבי תל אביב ביורו ליגה התקנת הספורט שבת שלום לכולם לדחות.